רואה אותם, אין סיכוי שאני אוביל. הרבה פעמים אנשים טועים אומרים, מה, הוא בן אדם, אני יודע מה זה בן אדם. אבל אנחנו לא יודעים מה זה בן אדם. וזה הלמידה פה, זה קודם לראות, וקודם כל לראות איך זה עובד אצלי. רק אחרי שאני מבינה איך זה עובד אצלי, כמו שבמהות החיים אומרים, השלום מתחיל בתוכי, רק אחרי שאני מבינה איך זה עובד בתוכי, אני יכולה בכלל לראות את השני. וזה מה שאנחנו מלמדים. אז דיברנו ככה מחוץ לאולפן, בקפה שלפני, על הקשבה ועל באמת האתגר הגדול שבהקשבה האמיתית. אני רוצה לשאול אותך, רחי, באמת האם לראות את האחר זה להקשיב לו, או שזה עוד יותר מזה? כשאנשים שואלים אותם מה זה הקשבה, אני לא חושבת שאנחנו מבינים מה זה הקשבה. הקשבה זה לא רק באמת לשמוע, הקשבה זה לשמוע מזרוחית נקייה. ופה אולי אני רוצה להגיד משהו. אני מפיתי את כל הנקודות הרגישות שיש לאנשים כשהם באים ומדברים ומספרים מה קרה להם, אז הם אומרים, הוא מזלזל בי, לא אכפת לו ממני. עבדתי על דוח איזה 24 שעות, אפילו תודה הוא לא אומר לי, איזה חוסר הערכה וכו'. רגע, שנייה, בואי רק נמקם את זה. את מדברת על יחסים של עובד מעביד, על יחסים בעצם בתוך ארגון, נכון? נכון, זה כמובן יכול להיות גם בבית, שהגבר קורא את העיתון, ואשתו אומרת לו, בוא נלך לאכול, והוא אפילו לא שומע, כי הוא נורא שקוע בעיתון. אז היא לוקחת את זה למקום, לא אכפת לו ממני, אני עובד כל כך קשה, איך הוא מזלזל בי, לא מעריך אותי, הוא לא רואה אותי ממטר, לא סופר אותי, נמאס לי ודי. אוקיי, אז זה קורה בין אנשים ולא משנה איפה. אנחנו מתמקדים היום יותר בארגונים, אבל האמת היא שבכל הסדנאות שלנו עולה הזוגיות וההורות בצורה בלתי... וגם אנשים ככה פותח את הרעיון, נכון? אמרנו, אנשים, תקשורת, יחסים, אנשים זה בכל מקום, אנשים הם אנשים הם אנשים. נכון, נכון מאוד. וזה בא, עכשיו שינינו קצת המיתוג, אני פעם קראתי לזה מובילות הנאה ויחסים, הנאה בעין, מוטיבציה. וכשמישהי ככה ניסתה לעזור לנו אחרי שהתאחדתי עם חגי, במה אנחנו הכי טובים? אז אמרתי שאני אני מגמגמת כי אני רוצה להיות צנועה, אבל אמרתי שאין לנו מתחרים בנושא של להבין מה זה בני אדם ויחסים. אבל היחסים זה תשתית להכל, זה תשתית למנהיגות, להובלה, לעבודה בצוות, לעסקים. כלומר, אם אין יחסים, אין עסקים. אז אני ככה רוצה שנייה לחזור הרי יש פה תורה. נכון, סדורה. נכון. שקל להכיל אותה, ואולי זו גדולתה בפשטות שלה, ואומרים שכל דבר גדול, כל רעיון גדול, באמת האינדיקציה לבדוק אותו זה כמה קל להעביר אותו הלאה. ואת זה אני ארצה שנעשה גם במהלך התוכנית הזו. בשמחה. אבל את יודעת מה, לפני זה אני מציעה, בגלל שאנחנו מדברים על לראות, ואנחנו מדברים על להעריך, נכון? יש פה את הנושא של כבוד בכבשה. נכון מאוד. אני בעד שנתחיל עם מילה טובה. אז מה יש חוץ ממילה טובה? איפה זה נכנסת המילה הטובה פה במודל של הכבשה? בכבוד, כי מספיק שאתה אומר, גם בכבוד וגם בהצלחה. כי כשאתה אומר לעובד או לילד, עשית עבודה נהדרת, כל הכבוד, אתה בעצם מחזק לו גם את הכבוד, את החשיבות שלו, וגם את זה שהוא עשה משהו טוב. ואנחנו בעצם מדברים, כל המודל הזה עושה איזשהו מיפוי או הבחנה של המניעים שלנו, נכון? המוטיבציה שלנו לפעול בעולם. יפה. אז בואי תחדדי קצת את הנקודה הזו. אוקיי, אז יש תורות ידועות של מוטיבציה, כמו מסלו, הרצברג וכו', ובאמת מסלו גורו, שדיבר על המניעים הפיזיים. פירמידת הצרכים. בדיוק, פירמידת הצרכים. אני לא הלכתי מהמקום הזה של מה מניע אנשים. בעצם מה שעניין אותי, בגלל שאנשים באו לספר לי כל מיני דברים על מנהלים, ושהם רוצים להחליף צוות, וניסיתי לראות מה הם אומרים, ולא שמעתי שם עובדות. לא שמעתי לדוגמה סיפור, תשמעי, המנהל ביקש ממני להגיש לו איזושהי עבודה, הגשתי לו אותה, אפילו לא אמר תודה. את זה הם לא מספרים. הם מספרים, הוא לא מעריך אותי, הוא מזלזל בי וכו'. ואספתי את כל הפרשנויות האוטומטיות האלה של האנשים. והיום הם כבר אחרי מיפוי מאוד מאוד ארוך. בהתחלה היו לי 27, בספר מופיעים 27, עכשיו בחודש הבא תצא מהדורה מחודשת, שיש שם קצת חידושים בספר. יש 44 פרשנויות אוטומטיות. אני אתן דוגמה. כלומר, לסיטואציות שקורות, כן. שהן לא מתייחסות לעובדות עצמן, נכון. אלא בעצם לחוויה מה אני מלבישה על הדבר הזה, נכון. מתוך העולם הפנימי נכון. הרגשי שלי. יפה. וכששאלת אותי על הקשבה, אנשים לא מקשיבים נקים, מקשיבים מהפרשנויות האוטומטיות האלה. דוגמה. אתה יכול להגיד למישהו, תראו, מה שהצוות עשה, זה לא מה שהתכוונו, אז מישהו פתאום אומר, אבל זה לא אני אשם. אף אחד לא אשם, אף אחד. שימי לב, אנשים מדברים כבר מתוך הפרדיגמה שלהם. בדיוק, הפרשנות האוטומטית שלהם, ומה שעמד מאחורי אותו אדם שאמר אני לא אשם, זה אני לא בסדר.
אף אחד לא אמר לך שאתה בסדר או לא בסדר. לא הגענו לתוצאות, זה לא אומר כלום. זה רק מה שאומר שלא הגענו לתוצאות. ואנשים לא מקשיבים נקי. כאילו, 44 נקודות האלה, רגישות, דרך אגב, בספרות קוראים לזה פיוזים, שריטות. אני משתמשת הרבה במילה שריטות, כי היא כלילה כזאת. אבל לכולנו יש אנחנו נגועים בנקודות הרגישות האלה או בכפתורים. זה כשאומרים מישהו נורא התעצבן, התרגז, זה כפתור היה לו בפעולה. הפיוז קפץ לו. זה אוטומטי. אין פה אפילו, אין פה בחירה. כשאומרים, היום נורא מודרני להגיד שלהתעצבן, להתרגז, להיעלב, זה בחירה. הרגע הראשוני אינו בחירה. אלא אם כן, אתה לומד לפעול מהלבנה ומהסגולה, מהכבשה הלבנה והסגולה. כלומר, את אומרת, ברגע שלומדים את המודל, יש לי אפשרות לעצור, להתבונן, לבחור את התגובה, ולהפוך אותה מאוטומטית למרווחת. נכון. למקום שיש בה את ההתבוננות הזו ואת ההסתכלות עליי, מאיזה מקומות אני פועלת. נכון, אבל עוד משהו, ככל שאני יותר לבנה וסגולה, דהיינו, יותר מתאמנת על זה, יותר חיה את זה, ככה אני פחות נעלבת. אז רגע, עכשיו אני צריכה פרשנות מסוג אחר. אוקיי. מה זה לבנה, סגולה? קודם כל, כמה כבשים יש בסיפור יש הזה? 4, זה לא סיפור במתודולוגיה, אבל זה גם סיפור, נכון. במתודולוגיה יש 4 כבשים, הכבשה השחורה, האדומה, הלבנה והסגולה. בחרתי את הצבעים מהמקום הרגשי שלהם. לדוגמה, שחורה, יש גם ביטוי הכבשה השחורה. שחורה זה מקום של דיכאון, פחד, חרדה, מועקה, נקמה. המקום הכי נמוך שלנו, המקום ההישרדותי למטה. האדומה זה המקום של אזור הכעס, אבל בכעס יש גם שנאה ויש שם קנאה. להט של... להט, תלוי איזה להט. דרך אגב, תשוקה למשל, זה גם יכול להיות אדום, תלוי אם יש שם התמכרות או לא, אבל זה יכול להיות גם סגול. אוקיי. אז שוב, אם אני רוצה ככה לשנן ולהפנים, אז זאת אומרת שהשחור קל לזכור, זה כל הרגשות, מה שאנחנו מכנים האפלים, נכון? השחורים שלנו, התחתית. המקום הכי נמוך. אוקיי, והאדום, אמרנו שזה כעס. אבל זה יכול להיות גם, למשל, אח שלי יותר חשוב להורים שלי ממני. אוקיי? זה... עלבון, קנאה. נכון, עלבון, קנאה, כעס, שנאה, רוגז. הדברים הפחות קשים מאשר להיות בשחורה. להיות בלבנה זה גם... תמיד מתבלבלים, אומרים, רגע, זה המוח הרציונלי, אז מה, לא מרגישים שם? בוודאי שמרגישים. אז מה זה המוח הרציונלי? מה המשמעות של הלבנה? המשמעות של הלבנה זה להיות במקום החושב. דרך אגב, המוח החושב הוא יותר איטי מהמוח הרגשי ומהמוח ההישרדותי, ולכן אנשים לוקח להם יותר זמן להיכנס למקום הזה. אז בואי, אני רוצה ככה לחדד את הלבנה. מה היא יודעת לעשות בשבילי? הלבנה יודעת להכיל את השני, היא יודעת לראות את השני. היא יודעת להזיז את האגו הנמוך שלי הצידה ולהיות במקום הגבוה. היא יודעת לראות מטרות. היא יודעת להסתכל על הדברים בצורה מציאותית. היא רואה את המציאות כפי שהיא. זה המנהל המשימתי? לא, לא. לאו דווקא? ממש לא. ממש לא. המנהל המשימתי זה מנהל שלא רואה את האנשים. אוקיי. וזה רוב העבודה שאנחנו עושים. זה בארגונים שהם מאוד מאוד עסקיים. איך אנחנו מביאים את האנשים, את המנהלים, להבין שאם הם לא יראו את האנשים באלף, הם לא יצליחו לראות אותם בעין, ואז גם לא נגיע לתוצאות עם כל זה שהוא נורא משימתי. כי בני אדם מופעלים על ידי כפתורים כאלה ואחרים, ואם לא נבין את המנגנון הזה, לא נוכל להשיג את מקסימום התוצאות. אז הכבשה הלבנה היא הכבשה שיש בה יכולת אנליטית נקייה מפרשנויות? זה הסתכלות מהאגו, אני קוראת לזה האגו הגבוה, יש לנו את האגו הנמוך שזה השחור אדום, ויש לנו את האגו הגבוה שזה הלבן. זה באמת להיות עבור הצד השני, להבין את הצד השני. גם בעסקים זה נכון, להבין מה האינטרס של הצד השני. גם במשא ומתן. זה לא לקחת את הדברים אישית ושלילית. לא להיות בפרשנות האוטומטית הזאת כל הזמן. זה לראות את העובדות. זה להבין שאני שלם עם חוסר המושלמות שלי. מצוין, אז מה התפקידה של הסגולה שככה... יפה. מעבר לאגו... מפזזת לשם. מעבר לאגו, מתחת לאגו, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אני ככה מדמה את זה לשמיים ועננים, עננים עוברים וחולפים, וזה המחשבות שלנו. אבל מתחת לעננים או מעל העננים, תלוי אם אתה במטוס או כאן ברצפה,